אח שלי, אתה רוצה להיות שותף שלי? שותפות בלירה וחצי, שותף שלי. אני לא בא להתייער ולהתפאר, אבל מה שעומד מאחריי, ברוך השם, זה יותר מ-33 שנה של זיכוי הרבים. שמי רפאל זר. רצתי כל ימי חיי, ברוך השם, גם היום אני ממשיך לרוץ, השם ייתן כוחות הלאה לרוץ, הלאה והלאה לעשות. אתה יכול להיות שותף של ממש, שותף אמיתי, בזה שאתה מחזיק אברך. אין לקדוש ברוך הוא נחת רוח יותר גדול מזה. יש לך גם תורה שהוא לומד, זה שלך, כאילו אתה לומד. יש לך גם ישועות שאתה כאילו לא עוסק בתורה, אז ודאי השם שומר עליך. אתה מגן על החיילים, אתה מגן על הארץ. אתה מגן על משפחתך, אתה מגן על כל כלל ישראל. אתה הלכת עם הקדוש ברוך הוא בזמנים הקשים, אומר המדרש. ככה המדרש אומר, בזמנים הקשים שכולם היו נגדו, ממשלות ובגצים ומה לא. אבל אתה היית אחרי המלך בזמן שהמלך כביכול היה נרדף. ועכשיו על זה המלך מסתכל. כשהמלך אומר המדרש, כשהמלך חוזר הביתה, הוא מקרב את כל אלה שהיו איתו בזמנים הקשים שלו, כמו דוד המלך שהיה נרדף, חושי הערכי וכל אלה שהיו איתו, אליהם מקורבים הכי הרבה לדוד המלך. למה אתם הייתם איתי בזמנים הקשים שלו? כולנו יחד רבותיי, נרים את היד בכוח ונעזור להושיע ולהגן ולהצליח את התלמידים, תלמידי החיים והאברכים, שבזכותכם הם ישבו וילמדו תורה, זכותכם יהיה עוד אור של תורה בעולם. על ידי זה תזכו לבנים ובנות, פרנסה, שפע, זיווגים, אורך ימים ושנות חיים. כל אשר תעשו תצליחו, אמן כן יהי רצון.